לחיים עם הזוג המאושר, קצת אלכוהול. מנה עיקרית, עוד קצת אלכוהול. ריקודים, קצת אלכוהול. שאלכוהול מבלה בחתונות, תכף הוא ירצה גם לנהוג הביתה. אין דבר כזה, קצת אלכוהול. בטח לא בחתונות. שתיתן, תנו את המפתחות למישהו שלא שתה. או חומונים. לא משנה מה, אל תתנו לאלכוהול. בגלל תאונת דרכים. זמן נסיעה שם כרגע 40 דקות, זה הרבה מאוד זמן. אני יודעת שזה לא קל, שזה מעצבן, אבל גם הנהג לפניכם, גם הנהגת מאחוריכם עצבנים כמוכם, אז בכל זאת תשמרו מהדרכה. נכנס מספר 65, עומס תנועה של רבע שעה ממחלף עירון הצומת מספר 71, עומס מצומת השיטה, צומת יששכר, שכל תנועות תנועות של חצי שעה, מחלף מילוט מערבת נחמים, מספר 5, ירושלים תל אביב, עומס כרגע ממחלף שורש עד מחלף שער הגיא. זה קורה רק בגלל רכב תקוע, זה לוקח 25 דקות, כך תזמנה לקרות. תודה רבה לך, צאו בסבלנות שם, ואל תשכחו בכל מקום אחר שבו אתם נמצאים, לוודא שיש לכם שמן ומים במכונית. חלילה, גם אם זה בדרך לירושלים.